שלום וברוכים הבאים, תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים, מה נשמע? תודה שאתם פה, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלג! שלום, ערב טוב. ג'וש, ליפול כפיים. לא עושים חולי כפיים, תמיד. הוא ביקש ממני משהו, אז זה מובן כאלה. אתה מבין, אי אפשר לתאר את ההתנסות הזאת. זה כמו שזהבה גלאון, שהיא מרואיינת, סותמת את הפה למראיין. אתה ראית כזה דבר? אין לתאר. ראית איך הרי סגל היה כזהו? הרי סגל פחד להוציא מילה. מסכן. טוב, מה שלומך, מתן? בסדר, ברוך השם, אנחנו מציינים היום 30 יום לנפילתו של עמית בן יגאל, והחלטתי שאני חושב שכדאי וראוי שנקדיש לו את התוכנית. יפה, יישר כוח. של מקום דמו. יפה. קאול אנגליק, רבותיי! מה קורה? מזמן לא היית פה. אני אף פעם לא הייתי פה. מה, לא, בירושלים, באולפן לירושלים. לא, גם כן לא בפטריוטים. אבל תקשיבי, את צריך לשים אחרית, את יוצאת לי איזה... קרולין יוצאת נמוכה, קונטרול, או שתרים את הכיסא. אני מאותגרת גוב. אני לא יכול לקום, אני לא יכול לקום. לא נורא, לא נורא. טוב, נתן לסדר. אוקיי, אני אגלה לכם כולכם סוד, פעם ראשונה, אני נמוכה. לא צריך לראות את זה בטלוויזיה. לא, אני לא מסכים, בסדר. עוברים מצלמה, ארי גלה, רבותיי, מקוד כפיים. מה קורה, ארי? סביר, סטנדרטי, מתרגש, יש לנו כוכבת אמריקאית. ישראלית אמריקאית, בינלאומית. תגיד לי, זה נכון שמייק פנס כתב לך את ההקדשה לספר? הוא כתב, כן, הוא כתב על גב הספר, השער האחורי של הספר. שכוח גדול. תודה. חזק וברוך, יפה. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה נמצא איתנו ג'וש בריינר, המכונה יהושע. מה קורה, ג'וש? טוב מאוד. אהבתי את החולצה, ינון, חייב לציין. כן. חולצה עם העניבה. כן, תודה. עולם אותך. תודה, בסדר. שמח גם לראות את ההתבטאויות האחרונות שלך ברשתות החברתיות. שמח גם אני שאתה רואה שמח שאתה שמח לראות. שמעתי שקראו לך אפילו חוצפן ברחוב של ירושלים. אנחנו עוד שם? כל שבוע שופכים שם השמן... לא, בקטנה, אנחנו כבר לא שם, התקדמנו. אתה לא מעודכן, אתה לא מעודכן. כבר היו פרובוקציות. יש שלום במחנה, אתה הכל אנחנו פיס, אנחנו מחנה מיוחד, ג'וש. מזל שיש בגץ. זה לא כמו אצלכם, סכינים בגב כל היום. בואו תן לנו להתמקד בבגץ, יאללה בואו נתחיל. הפסילה הזו של חוק ההסדרה הייתה צפויה מראש. בגץ תמיד מתייצב לצידם של הערבים, חס וחלילה, לא לצד זכויותיהם של המתיישבים. המבחן של נתניהו, המבחן של הליכוד, המבחן של החרדים, תעבירו את פסקת ההתגברות עכשיו. יש לדבר הזה רוב גדול בכנסת. גנץ עם 12 מנדטים בסקרים יעשה הכל כדי לא להגיע לבחירות. אין לו מנוף, תעבירו את זה, זה מה שמתבקש. אז נוכל לחוקק מחדש את חוק ההסדרה, את החוק להוצאת המסתננים, את חוק הפיקדון, וסוף סוף לייצר כאן מדיניות יהודית, ציונית, לאומית וימנית. אוקיי, טוב, רבותיי, חוק ההסדרה זה חוק שיעבור להסדיר משהו כמו 1,500-2,000 יחידות דיור ביהודה ושומרון שלכאורה יכולים להיות על אדמות פרטיות ולא מוסדרות ומתקופת העות'מאנים והירדנים והאנגליקנים והטורקים ומי שאתם רוצים שהיה פה. בקיצור, צריך להכשיר אותם. בא חוק ההסדרה, רצה להכשיר אותם סוף סוף, כי הרי אי אפשר להרוס בתים, כן, של קיימים. זה לא, כמו שלא הורסים לבדואים בנגב את הבתים שהם בנו, אז לא רוצים להרוס גם ליהודים ביהודה ושומרון. בא בגץ, הפלה ופלה, ביטל את החוק, חוץ מסולברג. בבקשה, מתן פלג, תתחיל. ארבע מילים. כן. חוק, יסוד, הפרדת, רשויות. מה זה אומר? שחייבים לעשות הפרדה ברורה, ומפלגת בגץ, לא, סליחה, בית המשפט בגץ, שופטי בגץ, לא יכולים להתנהג בצורה כל כך, כל כך פוליטית. זה כל כך זועק, וכמו שבצלאל אמר, כן, ואמר את זה נכון, זה קורה עם המסתננים, וזה קורה עם חוק יסוד הלאום, שעכשיו הם הולכים לדון בו, וזה עכשיו עם חוק ההסדרה, זה כל כך הזוי, וזה כל כך מפחיד, ורק דבר אחד אפשר לעשות בעניין הזה, זה חוק יסוד הפרדת רשויות, בתור הדבר היחיד שיעצור את הדיקטטורה השיפוטית. תגידי לי שאני לא צודק. לא, זה לא שאתה לא צדק, אבל בנוסף למה שאתה אומר, אני חייבת לציין שזה רק מדגיש וממחיש את הצורך באמת להכיל את הריבונות, את החוק הישראלי, על ההתיישבות הישראלית ביהודה ושומרון ובקעת הירדן, משום שהשופטת העליונה, אסתר חיות, אמרה שזה בגלל שעכשיו הסטטוס של האזור הזה
הוא שטח מוחזק מתפיסה רוחמתי, שאגב, זה מנוגד לחלוטין לעמדת ממשלות ישראל 167, אבל מילא, אהרון ברק קבע את זה. אבל בעצם כל ההתיישבות הזאת יושבת על, על... כל הבתים האלה יושבים על אדמה, שאם תהיה החלת ריבונות, זה פותר את הבעיה? כן, בטח, בטח. שזה פותר את הבעיה. אז יכול להיות שתוך חודש וחצי הכל נפתר. לא, לא, לא. יש עוד עניין, כי יש בית משפט עליון פוליטי, והם קובעים קביעות פוליטיות, אבל... אם אנחנו נכיל את הריבונות, אז לפחות את המטלה הזאת, לפעול פוליטית, אנחנו ניקח ממנה. אבל ההסדר צריך להיות. אוקיי, ג'וש, בבקשה, ג'וש. בוא ניתן את זכות הדיבור גם לאנשים שלא מסכימים איתנו. אנחנו לא סותמים פיות, אנחנו מקדמים פה בברכה גם דעות שונות. נכון, אבל ג'וש, הוא נגיד אקטיביזם. אין מה לומר. מי באמת חשב שחוק שלוקח מאוכלוסייה שלא יכולה להצביע בבחירות, אוכלוסייה שנמצאת תחת כיבוש, לקחת מהם אדמות פרטיות, להלאים אותם, לעשות בהם מה שהם רוצים, ויתנו לזה יד חופשית. הרי גם היועץ המשפטי לממשלה הזהיר את הממשלה ואת הכנסת לא להעביר את החוק הזה, כי אין לו שום סיכוי. איזה היגיון יש לקחת קרקע פרטית מבן אדם? למה דווקא סולברג היה בלעד מיעוט לעניין? אז כנראה שכן היה סיכוי. תכף נדבר על סולברג, אבל איזה היגיון יש לקחת קרקע פרטית מבן אדם, שאין לו שום זכויות, ולעשות איתה מה שאתם רוצים. פשוט בלתי הגיוני. רגע, עוד שנייה אחת על סולברג. מי שקרא את סולברג, רואה שגם סולברג בעצמו אומר שהחוק הוא סופר בעייתי, והוא דרש להחזיר את זה לכנסת. אז גם אם אתם הולכים על פי סולברג, גם סולברג חושב שהחוק הזה לא יכול לעבור. תודה לג'וש בריינר, בבקשה הריגה על הארץ. אני בכלל מסרב לראות איזושהי ענייניות בכל ההחלטה הזאת. בעיניים שלי יש פה, אתה רואה משחק פוליטי. זה משהו שאנחנו רואים אותו כבר הרבה מאוד זמן. הם מכניסים פה לנתניהו, גם הסיפור של הריבונות סיפוח נמצא פה ברקע. ולכן התשובה של המערכת צריכה להיות לא להגיב טקטית, אלא כמו שקרולין אמרה, על ריבונות. משהו שיהיה גדול יותר מהמהלך שבג"ץ מנסה כל פעם. אני רוצה להראות שנייה, אני רוצה להראות לכם תגובת ראש עיריית אריאל, אם זה בסדר מבחינתכם, בבקשה. חוק ההסדרה לא פוגע אמנם בעיר אריאל, אבל אין ספק שהוא פוגע בהתיישבות. הפסילה של החוק תפגע ביישובים, אבל אני מאמין שהממשלה תמצא את הדרך החוקית על מנת לאשר בסופו של דבר את אותם מבנים, כמו שאמרת קודם, שהממשלה אישרה את הבנייה שלהם. אני יכול להגיד? בסדר, אתה יכול להישאר, סדר לי את האוזניה פה, הכל, אנחנו ב-It's a free country, כן. משהו נורא חשוב למה שדווקא ג'וש אמר. בחוק ההסדרה מדברים על זה שקודם כל, הבן אדם שטוען שהקרקע היא שלו, יפוצה או ב-125% מעל לעלות הקרקע, ויקבל גם קרקע חלופית. עכשיו צריך להבין שבית לא... איפה הוא מקבל קרקע חלופית, תגיד? באזור שלו. זה קרקע פרטית. הרי הוא גר יהודה ושומרון. הרי מי שעולה? הוא לא הולך עכשיו להקים בית. אני לא קטעתי לך. אבל אתה קטעת. טעית ולא קטעתי אותך. קטעת, קטעת. אבל עכשיו צריך להבין. זה לא... צריך להיות מדויק פה. זה גם... בית לא נבנה על סתם מקום. זה לא בית של פלסטיני. השטח הזה היה חשוף, נבנה שם בית, ומוצע לו קרקע חלופית. אני יודע שבראש שלך, מתן, אם מדובר בערבי, אז זה תת אדם, ואפשר לעשות על הקרקע, גם אם אין שם בית. רגע, וכשזה בדואים, כשזה בדואים, גם כשיהודים, גם כשבדואים, גם בדואים. אז למה יש פה איפה ואיפה? למה את אלה שבביר הדאג' יושבים שם על קרקעות של יהודים, עשרות שנים לא מפנים אותם? מה קרה? אתה יכול לצעוק עד מחר. כי בג"ץ הוא פוליטי, ג'וש. גם בדואים. אתה צעקת שקראת לו גזען. אם יש קרקע והיא פנויה, היא לא שייכת לאף אחד. תראו את הצעימה, יולי אדלשטיין, שר הבריאות, בשבילכם מצייץ. בג"ץ איבד את זה, הוא הופך את עצמו לרשות המחוקקת, לרשות המבצעת ולרשות השופטת בו זמנית. חייבים לשים לכך סוף. הדרך לכך היא באמצעות פסקת ההתגברות. אם בג"ץ לא מכיר במגבלותיו על הכנסת, לסרטט את המגבלות. תקשיב, עבדה הבושה, עבדה הבושה. יולי אדלשטיין שבעצמו הפר פסק דין של בג"ץ, עכשיו אומר שלבג"ץ עבדה הבושה. אגב, חוק ההתגברות זה לא נכון, חוק ההתגברות יותר גרוע, כי אז הוא מכשיר את בג"ץ ונותן לו לגיטימציה לפסול חוקים, כי טוב, אז יפסלו בחזרה. בסדר, אבל לכנסת תהיה אפשרות. לכן אני חושב, תודה רבה לכם על הדיון הזה, אנחנו ממשיכים, תודה. אנחנו חליין, בנס כל הכלם, מה שבנה איש ג'דיד, לא מן חוקומת ישראל ולא מן הסלטה, אנחנו מוג'דים. ما تغيرش علينا إشي حاليا كأن ما بس كل بنسمع كلام في ضم في إشي ما بين إشي ما خربوا ما عمروا ما شناش إشي جديد إحنا فينا سلطة بنتعامل مع سلطة في ضم بعد الضم بصير إشي ثاني إحنا الحين ما في ضم كل كلام بعد ما يجري إشي ويكمن في المنطقة وكل شيء ينتهي بصير معاملة ثانية
טוב, אני ראיתי היום את דניאלה וייז, לא הבנתי אגב מה הם רוצים, מה כן, זה הפלסטינים, יחזקאלי היום מביא כל מיני, זה, לא תהיה אינתיפאדה הם אומרים, לא יהיה בלגן, הם רק רוצים לחיות בשלום, אינשאללה יהיה שלום. דניאלה וייז אמרה, יהיה מאבק על החוק הזה. קרולין, את בעד החוק הדיל המאה או נגד? בכל מאודי אני בעדו. בכל מאודי, ואני חושבת שזה מאוד חשוב להסביר למה, משום שבסך הכל ההתנגדות בצד ימין באה מטעם היפותטי לחלוטין. הם אומרים, בתוך תוכנית טראמפ שבכלל לא על השולחן, מה שעל השולחן זה תוכנית ישראלית להכיל את החוק בהתיישבות הישראלית ובבקעת הירדן בתמיכה אמריקנית. תוכנית טראמפ זה חזון מאוד, וזה גם נקרא חזון. אז הם אומרים, בסעיף א' 22.8 כתוב ככה וככה וככה, ובסופו של הדבר אתה מדבר על דבר שהוא בכלל לא משנה, כי הם מדברים על חזון. אנחנו הסכמנו לשאת ולתת על בסיס החזון. לא אמרנו שאנחנו נשים כל פסיק, וגם בנוסף לכך, הפלסטינאים פסלו אותו על הסף, וכדי שבכלל, אם הם יקבלו אותו, כדי לפתוח את המסע ומתן, הם ישתנו להפוך להיות, הם יהפכו להיות מה שהשגריר פרידמן קרא, קנדה. מה שאלת אותי? איפה את גרה? איפה אתה גר? אני גר במודיעין, איפה את גרה? מה אתה אומר? אתה גר במודיעין, אני גרה באפרת. אוקיי. אוקיי. למה? מה הקשר בין מחט ותחת? לא, רציתי... אגב, יש גם המון אנשים גם בנתניה שבאתי החלטת תמונות של דף. אוקיי, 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 מתחבא בתת פלג, בבקשה. לא, אני חושב שערבים בבקעת הירדן הם הראשונים שאגב יהיו בעד שיחילו ריבונות. הם לא יקבלו אזרחות אבל. הם מעדיפים להיות תחת ריבונות יהודית וישראלית מאשר... זה פטרי איזה פטרונות ימנית קלאסית. אבל ג'וש... זה פטרונות ימנית. אולי אתה היחיד פה שיהיה לא יאמן. יהושע, זה פעם שנייה שאתה קוטע את מתן, זה לא חברים מצדך. וזה מפריע לי. והוא קטע גם אותי והוא התחיל להפריע לי, כי הוא חשב שזה חשוב איפה אני גר לצורך העמדה. הוא חושב שזה נכון, אגב, גם מי ש... בדיוק כמו טראמפ, כל הגישה שלו, תמיד הגישה הפוליטית שלו, זה כשהוא משחק עם היריב, כל עוד היריב לא בא לקראתו, הוא מפשיט ממנו נכסים. לכן הוא העביר ככה את השגרירות לירושלים, הכיר בריבונות ברמת הגולן, וזה מה שהוא יצא עכשיו. בוא נראה שנייה את פנחס ויילרשטיין, ואחר כך ניתן גם לכם לדבר. פנחס, בבקשה. חד משמעית, לא להתבלבל, עם כל החסרונות, זה אירוע חסר תקדים, עם חלון הזדמנויות קטן מאוד. כי ברור שאם טראמפ לא נבחר או שהוא במהלך בחירות, החלון ההזדמנויות הזה נסגר. והחלופות הן ידועות. כל מהות ההתיישבות וכל שיבת ציון היא להחלת הריבונות. טוב, ג'וש, בבקשה. כן, קודם כל, הדברים של מתן הם הפטרונות הימנית הקלאסית. הוא מדבר בשם הפלסטינים. אתה מתנשא מעל הערבים, אתה אומר בשמם הם רוצים אזרחות, זה טוב להם. אתה יודע יותר טוב, כי אתה שמאלני. אל תדברו בשם אחרים. אוקיי, תן אנשים להגדיר את עצמם. אל תדרוס אותם ואל תגיד להם חוקים. אל תכליל עליהם חוקים, תן להם בכלל זכות הצבעה. אז אני אענה לך. לא תענה לו, אריה ידבר. לא, לא. אריה ידבר, כן. טוב, אני אענה בשמך. תראה, זה בערך איזה ריטואל קבוע שג'וש מתפרץ וזורק איזשהו משהו שפחות קשור לטיעון עצמו, ואיכשהו השיח מאבד את זה. זה בדיוק, זה קונספט של שמאלנים כנראה. תראה, הסיפור של הפלסטינים הוא סיפור סופר מעניין. גם מה שאמרת על צבי חזקאלי, זה מתחבר לזה שאנחנו באופן עקרוני לא מספרים לנו מה באמת קורה בשטח, אלא את הסיפור מסופר לנו דרך האינטרסים של בחירי הרשות הפלסטינית, תקשורת השמאל, וכך אנחנו מקבלים את תמונת המצב שלנו עליהם, וזה שונה כנראה בגדול בשטח. ברור. וזה חיובי. אני אגיד לך גם למה. אתה חושב שסתם, באמת, זה סתם שערבים מנסים לחיות בתוך מדינת ישראל? זה סתם שבמשולש כולם מפגינים רק אל תעבירו את המשולש של הפלסטינים? אין ערבי אחד שרוצה לגור במדינה ערבית. כולם מעדיפים לגור במדינות אחרות? כן. אל תשווה את עצמך אלינו, אתה מייצג מי ששרף את עצמך. טוב, שלב הטיעונים לעונש במשפט דומה, חברי הכנסת הערבים החליטו להגיע. זה די חריג, לא שחברי כנסת מגיעים לפתיחת משפט, הם החליטו להגיע. דין ודברים ראינו לא הכי מנומס ולא חנה בבלי פעם היו אומרים ביניהם. ג'וש, תתחיל בבקשה. כן. תשמע, זה שלב הטיעונים לעונש של בן אדם שהורשע ברצח של שלושה אנשים וניסיון רצח של עוד משפחה שלמה
אוקיי? בכפר דומה, כל משפחת דוואבשה. עכשיו, עם כל הכבוד, הדבר הכי משמעותי שהיה פה היום זה שהאשימו את המשפחה המסכנה הזאת, שהיא באמת, אי אפשר לעלות על הדעת הטרגדיה שהם עברו, שהם משפחה של טרור ותורכי טרור, וזה מה שהתחיל את כל המאומה הזאת. עכשיו, בסופו של דבר, זה לא נכון, וגם זה לא משנה. כי אין ספק שתינוק בן שנה שנשרף למוות במיטתו, אין לו שום קשר לטרור, בטח לא משפחה שישנה בבית שלהם, ואין שום הצדקה לרצח המזעזע הזה. וגם שלב הטיעונים לעונש הזה, בסופו של דבר זה די ברור מה יקרה, כי הוא האיש הורשע ברצח, אז ברור שהוא יישלח לפחות שלושה מאסרי עולם. אז כל השאר זה פרובוקציות של אנשים מימין, שמנסים להסיט את הדיון המרכזי מהאירוע הזה. משפחת טרור. מה, איך זה רלוונטי? זה היה פיגוע בתומכי טרור עכשיו הפרוטה. לא הבנתי מה זה אומר. זה לא רלוונטי, אבל אפשר להזכיר את זה, אפשר לדבר על זה. אגב, מישהו שם לא תומך בחמאס. אוקיי, אתה הולך מהמקום של... לא, כן, אבל מה, עכשיו נזכרו להגיד שהם תומכי חמאס? לא יודע, לא קניתי, סליחה שאני כופר פה בזה, אבל אתה יודע. אבל אני לא חושב שמישהו ניסה לטעון באמצעות זה שלא... אני חושב שכן. אני לא ראיתי. ולקחתם פה את אחמד טיבי. אתה יודע מה עצוב? שאם כל פעם כשהיו רוצחים יהודי על ידי מחבלים, חברי כנסת היו באים לבית המשפט, כל הכנסת הייתה עוברת לבתי המשפט. באמת. כי רוצחים לנו יהודים על ימין ועל שמאל. ואגב, ולא רק זה, אגב, כולם התנצלו על המקרה הזה, כמו שעל הנער האוטיסט שהרגו אותו בטעות, מראש הממשלה ודרך השר לביטחון פנים, ומי שאתה לא רוצה, והרב של עיריית ירושלים, וראש עיריית ירושלים, וכולם התנצלו. כשהם בכוונה רוצחים מישהו, בכוונה, אז משלמים לו כסף. נכון. קרולין. אני באמת חושבת שזה מקרה מזעזע של רצח, של משפחה. שבמקרה הזה בוצע על ידי ישראלי יהודי נגד ערבים מוסלמים, וזה נורא, ואנחנו באמת מתביישים כחברה כשדברים כאלו יוצאים מאיתנו, אבל באמת אנחנו צריכים לקחת את הדברים בפרופורציה ולהבין שזה שיש לנו אנשים רעים לא הופך את החברה לרעה. ואני חושבת שיש נטייה של השמאל לעשות חגיגה על כל מקרה של זוועה שמבוצעת על ידי יהודי כדי להטיל קטם ועוד קין על כל החברה הישראלית, וזה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. מה שמזכיר לי שהנשיא ריבלין אמר, בני עמי בחרו בטרור על המקרה הזה, אוקיי? על המקרה הזה. כן. וכמה תקפו אותו, ועוד לא הורשע, וזה. בצדק אבל. בסופו של דבר אנחנו רואים שבית המשפט קודם כל הוא הרשיע אותו. אבל אני רוצה לדבר על עוד עניין אחד שקשור לזה. ההרשעה שלו, העובדה שההודעה פה הוצאה בעינויים. זה צריך להיות הדיון המרכזי, אוקיי? ולא לצעוק על עינויים רק כשמדובר ביהודים, אלא בכלל כשיש עינויים, גם הפלסטינים בחדרה בטרור. אני מקבל את זה כשמדובר בטרור, ואני מקבל את זה גם פה וגם פה. אני לא מקבל את זה בכלל, לא פה ולא פה. אוקיי, בסדר, ובטח כשמדובר בפצצה מתקתקת. ובמקרה הזה אגב אולי... אתה אולי במוסר שלך ראיתי שהיועץ המשפטי של השב"כ עכשיו אמר שגם שאסור, שצריך להפסיק את העינויים. שהוא ייקח על האחריות שלו פצצות מתקתקות שימותו, ירצחו יהודים. אבל הנה, הוא היה שם. בסדר, בסדר, ראיתי כבר, באמת ראיתי מה השב"כ הוציא כל מיני דברים. בסדר, ראיתי, אז אני חושב אחרת. ובני עמו של ריבלין לא בחרו בטרור. אולי הוא בחר בטרור, אבל לא בני עמו. הוא בחר בטרור? לא עם ישראל, עם רחמן. הנשיא בחר בטרור? לא עם רחמן. הנשיא בחר בטרור? לבוא ולהגיד, הוא בחר. אבל בטח שלא בני עמי. אתה יודע, זה יציאה של להגיד, בני עמי בחרו בו. זה נורא. חריג שבחריגים שבחריגים, פעם ב-70 שנה, יש אירוע כזה מטורף. לא פעם ב-70 שנה, אני אגיד לך יותר מזה. פעם ב-70 שנה, באמת, כל הכבוד. יש מפתח אחד ברור. בחברה הפלסטינית מחבקים מי שעשה פשעים נגד ישראל. משלמים להם. פה, משלמים להם. ישראל, זה הפוך, אין מה לעשות. זה לא רק הפוך, זה צריך להיות ככה בדיוק. פרסומות, יש פוליטיקה, יש עניינים, אני מבקש להפסיק פה, להמשיך לפרסומות. שלום ותודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, ואנחנו ממשיכים. מדינת ישראל חזרה מהר מאוד לשגרה, אני לא יודע לקרוא לזה, מדינת ישראל חזרה מהר מאוד לשגרה, אני לא יודע לקרוא לזה מהר מדי. חזרנו מהר מסיבות ברורות וטובות. א', כפי שהזכרתי, היינו במספרים מאוד נמוכים של חולים חדשים. ב', לכל מקום שחזר לשגרה היה תו סגול, כללים מאוד ברורים, להרים יד מן האנשים, מי נכנס לאחרונה לאיזו מקולת או איזה עסק אחר שלא מדדו לו חום, או שהוא ראה שם אנשים בלי מסכה, אז אני מניח שרבים, רבים כאן ירימו יד.
עכשיו, תראו, הדיון היומי על קורונה, אנחנו, יש לנו איזה ספה אחת לחיים שלנו, הכל פה, דיברתי עם נדב ויאל היום, אמר לי שמה שקורה בעולם זה קטסטרופה, דרום אמריקה בכלל, זוועה, מה שקורה שם, הידבקות נוראית בעולם, גם בארצות הברית, כשהעסק לא נגמר, העסק לא נגמר, וגם פה אנחנו מאוד מודאגים, כי יש עלייה משמעותית. הבנתי היום כמעט 200 נדבקים חדשים היה? מי רוצה להתחיל פה? שיבחנו אותם, לא שהם חולים באמת. תמיד נכון, מנסים כן, כאילו כן. להפריד, יש תחלואה. כן. אבל אני, באמת דבר אחד אני מקבל בדאגה הגדולה שעולה מחדש, זה שהרופאים והשם מקצועות, הם מסתכלים קדימה, ומבינים שבסתיו ובחורף זה יכול להגיע לפיקים הגדולים. ויכול מאוד להיות שדווקא באמת עדיף עכשיו דווקא בקיץ לפני יולי-אוגוסט, וזה אוטוטו, כן רגע לעצור, המשמעת העצמית עכשיו היא נמדדת, וזה, אני לא אוהב שעכשיו אנשים אומרים, די, נשבר לי, פה אתה נמדד. ואני חושב שעכשיו צריך לגלות את שיא המשמעת כמו ממש בהתחלה. אני לא יודעת, אני מסתכלת על הילדים שלי בבית הספר, ובכלל על כל ההורים והילדים בישראל, ואם הם יגידו לנו עכשיו, אוקיי, עכשיו הם חוזרים הביתה, אז איזה שנת לימודים תהיה להם? אני חושבת שזה חשוב איכשהו לראות איך אנחנו מבטיחים שלפחות את החודש הזה מסיימים בבית הספר ונראה מה יהיה הלאה, אבל אנשים צריכים לעבוד, ילדים צריכים ללמוד וצריך לראות איך עושים את זה. אני דווקא, אני רואה שיש מעט בתי ספר שיש בהם בעיה גדולה, אבל אני לא רואה שהבעיה הזאת הולכת ומתפשטת בכל עבר. אני רואה שיש מקומות, יש כיסים שיש בהם הרבה מאוד הידבקות יחסית, ושם באמת צריך לרכז את המאמץ, וכולנו צריכים להמשיך להישמר. אוקיי. זה נראה שכאילו הטרלול הפוליטי קצת השפיע גם על הקורונה באופן שאפשר להרבה אנשים להגיד שאין קורונה ואין כלום, גם כל המסיבת שחרור הזאת. וכאילו, אפרופו מה שדיברת על חול, אז אני סתם השבוע שמעתי שבאיטליה עדיין, כאלה שיש להם בני משפחה שם, אנשים עדיין לא יוצאים מהמח... אגב, תראה מה תלו בשכונות שלכם, במאה שערים, כן? אנחנו מבקשים מאלה ברחב, בשכונותיהם, מה זה? ברחביה, והשכונות האדומות בתל אביב, לאור ההתפשטות הקורונה בשכונותיכם, והזלזול בשמירה על הנחיות באזורי מגוריכם. אנא, אימנו, ייכנס לשכונותינו. יפה. אין בושה. אז התרלה מצוינת במאה שערים, אבל בסוף, כמו שבסוף כאילו, אנחנו גם לא מודעים לזה בישראל, העובדה שבעולם עוד לא חזרו, כולל במדינות כמו איטליה, וזה משהו וזה כנראה גם חלק מהדברים, מהסיבות שאנשים פה מאפשרים לעצמם את החופשיות הזאת, נכון? אין לי מה להוסיף, תשמרו על הבריאות שלכם. אגב, אתם אומרים התרלה, אבל זה שלד שהוא לגמרי גזעני. ומלא בשנאה. גזעני. אבל הם חדנו לגזעני. הוא מוצדק. יש תופעה בטבע, יש תופעה בטבע שלא מוגדרת כגזענות. הרי האם אם היית תולה שלט כזה בתל אביב ואומר לתושבי השכונות החרדיות, אל תיכנסו לפה, אל תביאו אתכם את הכל. הם בנו גדר הפרדה ברמת גן. מה עשה ראש עיריית רמת גן? שם גדרות. ראש עיריית רמת גן שם גדרות. שם גדרות ותוך שנייה כולם עלו. נכון. תוך שנייה הורידו. לא, וזה ברור שזה הטרלת נגד. אבל זה צחוקים. זה צחוקים. שנייה, לא. דלגיטימציה. שנייה, ארי. דלגיטימציה לחרדים. החרדים נהגו בחוסר אחריות מוחלט. בהנחיית הרב קניאבסקי, ורק בגלל זה הייתה התפרצות מטורפת בתוך המתחמים של החרדים. אבל גם בגלל זה כל הכל. לא רק בגלל זה. אתה השוות, תראה, אתה עושה פה באמת משהו שהוא, אני לא יודע... שהוא קשה? שהוא קשה? שהוא לא קשר לחלוטין. אתה השוות בין מה שעשה ראש עיריית רמת גן, שיש לו ציבור מאחוריו, שהוא ראש עירייה נבחר, לבין מה שעשה טרול, שבמקום לעשות גרפיטי, הוא שם שלט. כן, באולטרה קיצוניים, שמטרילים את הציונות על בסיס יומי. בדיוק, וככה אתה מפריד. תעבירו בבקשה, תעבירו. כן, באמת אני עברתי תהליך. אני לא קורא לזה טיפול, כי אני אף פעם לא הלכתי למטפל אחד, שכאילו אמרתי לו, בוא תעזור לי, תשנה אותי. זה לא קרה. אבל בהחלט עברתי תהליך, גם עם מטפלים, גם בכל מיני סדנאות, ותובנות, ועבודה נפשית. כן, עברתי תהליך. בתחילתו של התהליך הזה נמשכת לגברים משיכה מינית אמיתית? עד משמעית. ובסופו כן. הפסקת למשך לגברים? לא, לא באופן מובהק.
אוקיי, טיפולי המרה. איך שהנשיא אמר שאסור לדבר על טיפולי המרה, מיד התחלתי לדבר על טיפולי המרה, כי אף אחד לא יגיד לי על מה מותר לי לדבר ועל מה אסור לי לדבר. דבר על מה שאתה... עכשיו, אני ראיינתי היום מישהו, בעקבות שיחה שעשינו אתמול, שהוא טוען שהוא עבר טיפולים, הוא לא קורא לזה טיפולי המרה, אבל הוא אומר, עברתי כל מיני טיפולים שנמשכתי לגברים, ואחרי זה השתנה, והיום אני נשוי עם ילדים, וברוך השם, זה לא שינה לגמרי את זה, אבל אני, ברוך השם, הנטייה שלי השתנתה. והחשיבות של הדבר בעיניי, של העניין הזה, הוא סוג של השתקה אסור לדבר, אסור לאנשים לדבר ולהגיד, כן, אפשר, זה דבר אפשרי בעזרת טיפולים. רבותיי, מה אתה חושב שזה אפשרי? אני דיברתי עם בן אדם. מה זה אתה חושב? לא הבנתי. אתה הקשבת לבן אדם, זה מה שהוא אמר. כן, כן, וכן. בבקשה. ודאי שאני חושב. אני חושב שכל האנושות היא על ספקטרום מסוים, ואתה בוחר בין היתר למה אתה הולך, ואם יש לך אמונה שאתה מאמין בתורה ובדרך שלה, אז אתה בוחר ללכת בדרך מסוימת. כן. למנוע מגבר, להימשך לגבר אחר, את הנטייה שלו להתאהב בגבר. אז אני אגיד לך שאני חושב שיכול להיות שיש כאלה שזה הרבה יותר קשה להם, כן? אולי לא אפשרי, אני לא יודע. אבל אני בטוח שיש הרבה מאוד בתוך הספקטרום הזה, שזה תלוי חברה, תלוי סביבה, זה כמו שבתקופה הרומית זה היה מקובל, ולא כולם היו הומוסקסואלים, בבקשה. אני חושב שיש פה שתי סוגיות. קודם כל, אי אפשר לפסול את העובדה שיכול להיות שיש אחוז מסוים באוכלוסייה, בבני האדם, שיכולים אולי לשנות דבר כזה או אחר בנטייתם. זה, אתה גם, דבר שאתה לא יכול לפסול, אבל הסוגיה שנגע בה והיא חשובה, זה על מה מותר ומה אסור לדבר. לא, אני לא. חושב... אני אומר לך דבר על הכל. אני חושב שאסור לעשות פלירט על השואה. אני חושב ששואה, לצורך העניין, זה משהו שאסור להשוות ולשחק איתו בכל מיני דיונים. אבל חוץ מזה שזה טאבו, כל דבר אתה יכול לדבר. ואם אדם רוצה לדבר על טיפולי המרה, זכותו, ולא השתיקו אותו. אני נגד משטרת השתקה בכל מיני נושאים. ולכן כשהרב רפי דיבר... זה כמו שזהבה אמרה לקלמן, אתה לא תשווה לאונס של אישה את זה שרצו לעשות פה רצח עם. לא תשווה, למה? כי היא החליטה שאסור להשוות שום דבר. מה זה משטרת השתקה? הם עכשיו מסיטים את הדיון, משהו שלא נוח לכם לדבר עליו. מה זה לא? זה שיש רבנים, בעיקר מהאגפים שלכם, אני לא יודע לכם מדבר, סליחה, שחושבים שהדבר הזה הוא לגיטימי. מה לגיטימי? אני יכולה, רגע, נטייתו המינית של אדם. אני יכולה, אני אגיד לך, באמת, בדיוק על המילה הזאת, לגיטימי, אני כופרת. אני חושבת שכל הדבר הזה של השמאל, אתה אומר, רגע, לגיטימי להגיד את זה, קרולי? לגיטימי להגיד לך את זה, להגיד את זה, מתן? מי אתה? למה שאתה תקווה? ולמה שמישהו יגיד לך... אבל לא, אתה לא רוצה. לא, אתה אומר שהרבנים, אתה לגיטימי שהרבנים ידברו. אתה אומר שעשו. לא רק על זה, על שלב נושאים. כל דבר, אתם מנסים להשתיק אנשים. בין אם זה על מה זה גזענות. כדור הארץ ששטוח זה דיון שאפשר לקיים אותו? לא, אבל יש לך הוכחה שאי אפשר? למה לא? יש לך הוכחה מדעית שאי אפשר? אין הוכחה מדעית שאי אפשר. להגיד שיש דבר כזה טיפולי המרה, זה כמו לקיים דיון, האם כדור הארץ ששטוח? מה זה טיפולי המרה? למה? אז מה אתה קובע שעובדה מדעית שהספר? מה זה טיפולי המרה? מה זה טיפולי המרה? אתה שואל אותי מה זה טיפולי המרה? כן, מה זה טיפולי המרה? אתה אמרת שאי אפשר להגיד שיש טיפולי המרה. אז אני שואל אותך, מה אי אפשר להגיד שאין מה? זה אמרת, אתה יכול להגיד שיש טיפולי המרה, כמו שאתה יכול להגיד שכדור הארץ הוא שטוח. זה אותו דיון. אבל אתה לא מסביר לי, אבל אתה לא אומר לי מה זה טיפול המרה. מדעית, הדבר זה... אבל אתה לא אומר לי מה זה טיפול המרה. מדעית, הדבר זה לא אפשרי. תראה, אבל רגע, לא הבנתי, יש... רגע, טיפולי המרה אסור, ושמעתי לא מזמן שהיום יש כבר טיפולים לילדים או נערים מתבגרים לשינוי מין. אז מה, זה לא טיפולי המרה? כאילו, זה מה, זה כאילו... לא, זה גם הם חייבים את ההורים להבין את זה. בגיל 14 אתה יכול לשנות תופנית את המין שלך, אבל נפשית היא אסור לרבנים לדבר. זה הליברליזם, זה הפרוגרסיביות המטורפת הזאת. שמחייבים לך את זה. כמה ילדים מתאבדים בגלל הלגיטימציה שאתם עושים עכשיו לתיקון הזה? זה לא נכון. שנייה, רק שנייה. אני לא מבינה איזה מדעי אתה מדבר. אני פשוט לא יודעת על איזה מדע אתה מדבר. אתה אומר שזה שווה ערך לעובדה שכדור הארץ שטוח. וזה לא נכון. נכון. ילדים מתאבדים בתוך סביבה שלא מקבלת אותם כמו שהם. לא נכון. וזאת לא הנקודה. צריך לקבל את האנשים ואת הבחירה של בן אדם, מה שהוא בוחר להיות, צריך לקבל אותו. הנקודה היא לא זאת. הנקודה היא לא זאת. היא לא לגיטימית. לא, הנקודה היא לא זאת. הנקודה היא אבל שמותר לבן אדם לבחור. אינון, תראה, אני רוצה להסביר, כי אני חושב שהדיון על זה, הלכת איזה. תראה, בסוף, אוקיי, אני חושב שאפשר אולי להסכים בשולחן הזה לדבר אחד, טיפולים בכפייה זה דבר שלילי. אבל אם בן אדם רוצה מתוך בחירה
לעשות דיקור סיני שאנשים לא מאמינים בו, כוסות של ערק שלא מאמינים בו, או טיפולי המרה, זה זכותו. את טיפולי המרה יש להוציא מחוץ לחוק. לא נכון, את מה להוציא? את מה להוציא? אבל אם בן אדם רוצה, רק שנייה, את מה? כמו מתנגדי חיסונים, זאת השתקה. תראה כמה אתם פשיסטים, זה דבר מדהים. אתה עשה קריקטורה, זה דבר מדהים. זה ממש הקייס, רסט מקייס. את חושבת שיהיה עליי דמות בלטמה, קרוליין? אוקיי, אני מביע את זעזועי מהדבר הזה. אגב, זה לא אתה שאמרת, יש איזה ציטוט שרץ עליך, ינון. עזוב, עזוב, לא, עזוב, בסדר. מי שרוצה שילך לזעזוע. זה כמו ילדים, כולם מתלהבים. בשיח, אתה יודע, התלהבות של ילדים. בואו נמשיך. קיקי רפאלי ללא ספק אחראית על סיפור ההצלחה של בר רפאלי. האימא שדחפה, השקיעה, נסעה, טיפחה ודאגה לכל מה שצריך. ואולי גם למה שלא צריך? וברגע האמת לוקחת אחריות ומקריבה את עצמה להיכנס לכלא במקומה של בר. ללא ספק, אין כמו אימא. בר לא נכנסת לכלא, היא תשלם כמה? 5-6 מיליון? אימא שלה תיכנס לכלא. ומה אתם אומרים על זה? אני רוצה להראות לכם ציוץ של אלדד יניב, שאומר ציפי רפאלי לוקחת על הגב שלה הכל כדי להציל את הבת שלה, בדיוק מה שההורים צריכים לעשות, בדיוק ההפך ממה שעשה אריאל שרון. לא יודע, נראה לי שילדים צריכים לעשות בשביל ההורים, לא? לא, קודם כל אריאל שרון עשה את אותו דבר. פה בשני המקומות שמרו על הנכס החשוב מחוץ לכלא. אני חושב שאריאל ובר היו צריכים להיכנס לכלא. כן, בבקשה, זה היה תמונה נוספת שלי. אני לא פגעתי באף אחד פה עכשיו, כי אסור להגיד שום דבר. זה היה בדיחה, סאטירה. התוכנית היא גם סאטירה, כן. אני דווקא מהצד מתרשם, היא ניהלה את זה, היא הייתה אחראית, גם אם בר רפאלי ידע או לא, בסוף אמא שלה עשתה את כל הדבר הזה. וזה מרשים שהיא לוקחת על עצמת האחריות, כאילו, ו... 16 חודש. ונכנסת, כן? 16 חודש בכלא. אפשר גם לא להיות ציני כל הזמן. בכלא הכי גרוע, אגב, דרך הנווה תרצה, זה כלא עם התנאים הכי גרועים שיש כמעט. כי יש שם אסירות פליליות, מי שהורשע ברצח עד מי ששחה בסמים, כולם ביחד, עצירות עם אסירות, כלא משנות ה-60, באמת תת-תנאים. אין VIP? אין שום VIP שם, אין שום VIP. אבל הסיפור הזה מלמד משהו חשוב, זה שיש דרג ויש דרג. זאת אומרת, אם יש לך כסף, ואתה בא עם השם משפחה הנכון ועם המעמד הנכון, אז הסיכוי שלך להיכנס לכלא הוא נמוך. אבל אנשים שאין להם כסף והיו מורשעים באותם עבירות, בעבירות אלימות מס על 32 מיליון שקל, ואין להם כסף לשלם את הכופר, הם נכנסים לכלא מזמן. רק שחלק מהחקירות היו בגלל שקראו לבר רפאלי. אני דווקא מופתעת שבכלל נכנסת לכלא, אז אני חייבת להגיד שבעיניי זה עוד כבוד למערכת המשפט. אני חשבתי, בדיוק כשהתחילה כל החקירה נגד בר רפאלי, אני חשבתי, את קובי פרץ הם הכניסו לכלא, מה יעשו לה? והנה, מסתבר... מסתבר שגם הרפאלי הם צריכים לשלם את המחיר. כן, אבל איזה מחיר? 16 חודשים בכלא זה כלום. אני לא יודע כמה זמן קובי פרץ... קיבל שנתיים וחצי, הוא ישב בפועל המון המון זמן. המון זמן, ובר רפאלי בכלל זה נכנס לכלא. עכשיו כולנו יודעים למה בר רפאלי לא נכנס לכלא. למה? נכס לאומי שלנו, הגענו עליה. היא לא נכס שהוא נכס לאומי, זה נכס לאומי. היא עושה קליקים באינטרנט. לא, אבל שנייה, ינון, גם נתפלו עליה רק בגלל שהיא בר רפאלי, או יותר נכון... לא, שנייה, לא. אין בעיה, אבל גם חיפשו, האנרגיה שהשקיעו בה הייתה יותר שמה אבל הרבה שמחה לעד, לא מתן. לא יודע, אני עדיין באלם שהם הסכימו, ודווקא אני רוצה גם להצטרף לאותה הסכמה. אני התחלמתי, אחותי גרה באפרת. כן, אז טוב, אתה ממודיעין, גם האיחוד האירופי גם שם היה הורס חצי מודיעין הרי. לא חצי מודיעין. את כל מודיעין. לא, יש איזה חלק אחד ברעות ואת כל מכבים. עכשיו, כששואל אותי, אפשר להחזיר את האזור. אבל תראה, אם נחזור לנושא, באמת יכול מאוד להיות שמערכת המשפט, אם אתה קונה עורכי דין טובים, יוציאו אותך מזה. אז מבחן בוזגלו לא היה עומד. נכשל פה. טוב, אוקיי, אז... אגב, מה עם כיבוד אב ואם? סליחה. אבל יש פה היפוך של היוצאות, זאת אומרת, ברור שכל... על זה דיברתי בהתחלה. אני מסכים איתך ב-100%. ב-100%, יש פה פשוט... היא מכניסה את אמא שלה לכלא? מה זה הדבר הזה? עוד מאוד... יפה את אמא שלה גם לעשירה. טוב. גיימי, יש את הסכים פנאצים. צרות של עשירים, כמו שאומרים. אל תעלימו מיסים. רבותיי, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. אוקיי, רבותיי, תודה שחזרתם אלינו. זה לא מובן מאליו בעינינו. אנחנו הפטריוטים מ9-10, ובואו נמשיך. All of us, we all need to get out of here. It's not for us anymore, everybody. It's just not for us. It's just, we don't belong here. It's
It's not for us physically, it's not for us mentally, it's not for us emotionally. יהדות אמריקה מתחילה לשאול שאלות. יש מצב שאנשים יארזו מזוודות ויעלו לארץ ישראל. ברוך השם. יו, למה? יש, אני עליתי באמריקה, שיקגו. וואלה, איזה עיר, וואו. כן, עכשיו היא בוערת. אבל אני אגיד לך את האמת. קודם כל, הבשורה הטובה זה שיש ביקוש, עלייה בביקוש של 100% במאי 2020, מעל מאי 2019. עלייה של 100%? עלייה ב-100% בבקשות העלייה מארצות הברית. יש עלייה ב-40% מבקשות עלייה מארצות דוברות אנגלית. יש עלייה ב-70% בבקשות עלייה מצרפת. אז מה שבוז'י הרצוג אמר השבוע זה שיש צפי שרבע מיליון יהודים יעלו לארץ בשלוש עד חמש השנים הקרובות. וואו. שזה פשוט מדהים. זה אומר שצריך לקנות נדלן לדעתי, לא? זה אומר שצריך להכשיר, להכיל את החוק הישראלי ביהודה ושומרון עכשיו, עכשיו, לא לפספס, לא לפספס. כדי שיהיה איפה לבנות, גם לגובה, גם לרוחב. זה לא מפריע לכם לגנוב קרקעות עד עכשיו. אל תפריע. דברי טעם, היא אומרת. אני אומרת, זאת ברכה גדולה, וצריך פשוט לוודא שאנחנו יודעים לקלוט אותם. נכון. כי את העלייה הגדולה מצרפת אנחנו פספסנו בגלל המדיניות הנוראית של משרד הקליטה. טוב, יש פה גם הבעת אמון במדינת ישראל. אנחנו כבר התרגלנו שנים, גדלנו שנים שהמצב הפוך, ואנחנו בשנים האחרונות מתחילים לראות שזה, המגמה הזאת מתהפכת. ומה יותר הוכחה מתניצחת מזאת, ג'וש, העסק פה דופק ונותן בראש גם מישהו פה מנהל את העסק יכול להיות כמו שצריך. יש מצב, בלי להזכיר שמות, אני לא רוצה להזכיר פה שמות, אבל יש מצב שמישהו מנהל פה בעשור האחרון את המדינה בצורה כזאת, שאנשים רוצים לעלות אליה ולא יורדים ממנה? מה שמדהים, שרק לפני שנייה קרוליין גליק אמרה שנכשלנו פה בקליטה של העלייה האחרונה של יהודי צרפת. אז עכשיו אתם פתאום מהללים. אז בואו תחליטו קודם. לא, כי נכשלנו בו עוד הרבה עליות, מה זה קשור? תחליטו, זה הדבר ראשון. אין סתירה. כדאי להיות תקווה. בואו, את פוגרשוב הם הפכו לרחוב כשר, אז יש יתרונות גדולים בעלייה מצרפת, כן. קודם כל, לא כל פוגרשוב כשרה, אבל אני אוכל כשר, לי לפחות מפריע. צדיק, צדיק התמר יפרח. בבקשה, אתה רואה? ומתן, אתה רוצה להגיד עוד משהו? אני מאוד שמח שמדינת ישראל הולכת מחיל אל חיל, ושאויבינו הולכים מן הפח אל הפחת, וזה שיהודים גם במערב אירופה ומארצות הברית וצפון אמריקה רוצים לבוא לארץ, זה כן, זה תעודת כבוד. כל הכבוד. עלו והצליחו. נכון, אמן. גם הרשות למלחמה בסמים ואלכוהול בוועדה שהייתה בשנתיים האחרונות, הוועדה של גלעד ארדן, שינתה את הגישה והבינה שהדרך היום של הפללה זה לא הדרך. אם אנחנו רוצים לעזור לאלו שהם מכורים וזקוקים לעזרה, אנחנו חייבים לשנות את הגישה ולהפוך לטיפול הוליסטי, ולא להכניס אותם לכלא ולהרוס להם את כל החיים. הם יכולים לחזור להיות אזרחים נורמטיביים, אם רק ניתן להם את הכלים לעשות את זה. טוב, חברת הכנסת שרן השכל, החוק שלה לאי הפללת צרכני, להוציא את הקנאביס מפקודת הסמים הלא חוקיים, יגיע ביום ראשון לוועדת השרים לענייני חקיקה. בכל מקרה, הליכוד וכחול לבן סיכמו היום שהולכים למהלך משותף בעניין הזה ביחד. תקשיבו, זה מהפכה, זה דבר מדהים. מה אתם אומרים? כן, זקני הדור בכלל בהלם, כי בהתחלה רדפו אחריהם, הבלשים רדפו אחריהם בשדות. אני חושב, אגב, שצריך להכשיר לגמרי. אם למשל, מגיל 25, זה גיל הגיוני, אם אדם בגיל 25 עדיין מתעקש לעשן גראס, לעשן קנאביס, לדעתי צריך לאפשר לו במקומות ברורים, מותרים, מוגדרים, ולא בנהיגה. אני לא חושב שהסם הזה עושה, כשאתה משווה במספרים, הסם הזה לא עושה אותך אלים, אפילו אלכוהול עושה את האדם יותר אלים, את החברות האלים. ולכן, אני לא חושב שיש סיבה אובייקטיבית למנוע שימוש בקנאביס נקי. אני בדעת מיעוט, אבל זה מסיבות, אני פשוט מכירה יותר מדי אנשים באמריקה שגדלו איתי, שהפכו להיות נרקומנים בגלל שהתחילו לעשן גראס בתיכון. נרקומנים של סמים קשים? כן, וגם אלכוהוליסטים, ושניים מהם מתו. ובשבילי זה עניין מאוד אישי. בשבילי זה עניין מאוד אישי, אני גם מכירה שני אנשים כן מכורים לקנאביס. וזה הרס להם את האופי. אז אני לא קונה את כל
הדבר הזה. אני לא הולכת לעשות מזה צעקה, אני רואה שהקרב כבר הוכרע, אבל אני חושבת שזה מאוד חשוב להדגיש שיש סכנות לסם הזה, וזה שאנחנו רוצים להגיד הכל בסדר, הכל בסדר, זה לא אני בסדר. אני מסכים איתך. סכנה לאלכוהול, גם אלכוהול איתך. הוא... אני בתור מי שגם היה מעשן בעבר, אני לא מעשן, ואני חושב שזה סם מסוכן, אני חושב שהוא ממכר, וצריך להיזהר איתו, וזה לא כאילו יאללה בסבבה, בואו כאילו מעשנים, לא, לגליזציה וכל הזה. אבל אם אדם מתעקש, בגיל 25, האם צריך להתייחס אליו כעבריין? לא, אני חושב שצריך לעשות אי הפללה, אבל אני חושב שצריך להזהיר, וצריך לחנך, וצריך... אני כן חושב שצריך, בסוף אנשים מבוגרים, אנשים צריכים לעשות מה שמתאים להם. את הכסף שהמשטרה השקיעה כל השנים ברדיפת צרכני קנאביס, את כל הכסף הזה, לקחת ולהשקיע בהסברה, בחינוך, בלא לעשן תוך כדי שאתה מסטול או אתה תחת השפעת קנאביס, ועדיין ההשפעה של קנאביס היא נמוכה פי כמה מאשר ההשפעה של אלכוהול, ואלכוהול חוקי. ההשפעה רעה, אתה מתכוון. כן, כן. חד משמעית. האלימות. האלימות, העובדה שאתה עולה על הכביש, בסופו של דבר קנאביס זה שם כשהוא, אצל רוב האנשים הוא מרגיע. ולכן הדבר הזה היה צריך לקרות מזמן, וכל הכבוד, שהממשלה לוקחת יוזמה, דווקא בימים הראשונים של הממשלה, ויש כאן איחוד שורות בין האופוזיציה לקואליציה, אני מאוד מאוד שמח שדבר הזה מתקדם, כל הכבוד. נדירים המקרים שבהם המציאות מצליחה לחלחל בפוליטיקה, בטח בכזה נושא, וראינו את זה לפני הבחירות, כשנתניהו הודיע שהוא מקבל את ההבנה, ואמיר אוחנה בעצם שהוא מוריד את ההפללה, וזה מתבקש מהמציאות בכפוף לכל מה שאמרתם, לזהירות המתבקשת. כן, אבל... את הכסף הזה אבל צריך... אבל אי אפשר להתעלם גם... לתת בעזרות, בחינוך, בלתת. כן. אבל אי אפשר... תשמע, אנשים מבוגרים, אתה לא יכול, את לא יכולה להגיד לאנשים אל תשנו בבית שלכם ג'וינט. זה, אנחנו לא שם כבר, זה... כן. המציאות היא כבר... זה, גם זה לא הימים שם. האלה שפעם ג'וינט הופך להיות כל כך מהר לזה שאתה מזריק הירואין כבר נגמרו, כל המחקרים הוכיחו שזה פשוט לא נכון. בוודאי, כמו שקרן אומרת, אם אתה משקיע אולי בהסברה, נכון. אז לילדים יכולנו כאילו להגיע... אוקיי. זה... טוב, נצא להפסקת פרסומות אחרונה, ונשוב עם עוד קצת בענייני היום. היי, תודה שחזרתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, והנה הנושא הבא. מדוע היה צריך לראות? מדוע היה צריך לתת את ה-10? אפשר היה לתת יותר זמן. אני אומר את זה באחריות, כי תמיד אנחנו יכולים לומר, לא הייתם שם, לא חוויתם את זה, לא החלטתם, וזה נכון, זו טענה שאי אפשר להתעלם ממנה. אבל אל מול אחים, בהפוגה בתוך מלחמת העצמאות, צריך היה למנוע את האסון הזה. טוב, הפצע של אלטלנה נפתח שוב לרגל ציון יום ה-72 שנים לאירוע שבו נהרגו 16 לוחמי האצ"ל, ובן גוריון נתן את ההוראה, רבין ירה, התותח הקדוש, כל העניינים. לא יודע, בתחושה שלי זה אירוע כזה מטורף עם כמות נורא גדולה של הרוגים שהוא לא מקבל את הנפח של הטראומה שהוא אמור. נכון, הוא לא, אגב הוא לא, כי מי ששלט על השיבר של החינוך בישראל זה הסוציאליסטים, כן. עכשיו אגב, אני צריך להסתכל על זה קודם כל, על הסזון גם שהיה לפני כן. השמאל שבר את הכלים נגד הימין עוד בהתחלה. אגב, הרוב באירופה של היהודים היו ז'בוטינסקאים, אוקיי? פה בישראל השמאל היה רוב, כי הם שלטו בסרטיפיקטים שנתנו לשמאל ולא לימין. אחרי זה היה את הסזון שבו הימין נרדף, אחרי זה היה את אלטלנה, שזה ההבדל הגדול עד היום בין מחנה בונה, ממלכתי, לאומי, ימני, שאומר לא תהיה מלחמת אחים, לעומת שמאל שיורה ואומר, זה התותח הקדוש. התפיסה הזאת שהיא בין הבולשיביקית, כן, היא, אני מרגיש אותה המון פעמים גם היום, כן, וזה אסון שלא מדברים עליו הרבה, כי השורשים פה של החינוך היו סוציאליסטים ושמאלנים. טוב, מה זה, זה כאילו... בלי ככה להשוות באופן מדויק, אבל זה נראה שזה התחיל אז, אף אחד לא ידע לעצור ולהעמיד בזמן, אם תרצה, כמו שאמרת, הימין בסוף אמר, עד מלחמת אחים. ויש צד שני שבסוף יודע לנצל את הפינג פונג הזה, באופן שהוא יודע גם לקחת תמיד את העוד צד אחד יותר מדי, ויודע שהצד השני יבליג, גם היום... וזה עובד לו גם היום. אז אני אגיד לך שגם היום יורים בתותח הקדוש. נכון. איך?
כשבצלם הולכים לאירופה וקוראים ללחץ בינלאומי על ישראל, שזה בעיניי שזה כמו שמינלאוס הולך לאנטיוכוס וקורא לגזרות ומצור על ירושלים, אותו דבר, הם חוצים את הרובריקון הזה והם אומרים שזה קדוש. אבל בסוף זה לראות באזרחים שלך. כל מה שהם עושים קדוש ותראה את זה עכשיו אצל ג'וש. לא, אין לי טעם עכשיו לחזור לדיון שהיה לפני 72 שנה. אבל מה שמתן עושה... בן כספית אמר לי היום ברדיו, היה צריך לראות. אני לא יודע אם היה צריך לראות. באמת שאני לא יודע. לא יודע. היה ראש ממשלה, קיבלו את ההחלטה הנכונה לנכונה. כואב לי כמובן על מי שנהרג באירוע הזה שהוא מטלטל מכל הבחינות. אבל אפשר להמשיך לבכות, כמו שעושה כאן הימין. כל הזמן, תגיד לי, מה שמדברים על רצח רבין זה לבכות? סליחה, סליחה, כשמדברים על רצח רבין זה לבכות? על מה שהיה. למה לדבר על אלטלנה זה לבכות? יש כאן שלטון שכבר 10 שנים... או שזה לא אותו דבר. יש כאן שלטון שכבר 10 שנים, יכול לעשות מה שהוא רוצה, שולט במערכת החינוך כבר 20 שנה, ורק יודעים לבכות על מה שהיה לפני 72 שנה שלא חיכו סרטיפיקטים. כל הטיעונים שלך אותו דבר אבל. תפסיקו לבכות, תתחילו לעשות, זה הכל. אני ראיתי סרט תיעודי מדהים ביום השואה על הלחימה של אנשי הרוויזיוניסטים, הארגון הצבאי של... בגטו ורשה. בגטו ורשה. ברור, כן. שזה כמובן נושא שהוסתר בכוונה, פאבל פרנקל. ואחד מהדברים שהדהים אותי זה שבסוף התחילו באמת בזכות... יאללה, קרולין ראשונה. אתה תדבר על זה? למצלמה, קרולין. טוב, 30 שניות, עכשיו הבנתי שיש לי אז ככה. אני חושבת שלאורך כל הציונות היה קלאש, הייתה התנגשות בין הציונות ההתיישבותית והציונות המדינית. ומה שכל כך מופלא בתוכנית הריבונות, היא שהיא מחברת את שתיהן יחד, לפעם הראשונה בצורה מופלאה, וגם מכשירה את הקרקע לשינוי סדרי בריאות בכל היחס שלנו לנחלת אבותינו, שזה יהודה ושומרון. השבוע בסיומה של הפגנת המחאה בכיכר רבין, ניסה צלם הארץ תומר אפלבאום לצלם מעצר אלים של שוטרים. ומה קרה במקום? שוטרים תקפו אותו והיכו אותו באלימות רבה. פעם נוספת השר אמיר אוחנה, אתה אמרת שמי שתוקף שוטרים דמו בראשו. המסר הזה הוא מסוכן. אנחנו האזרחים צריכים את ההגנה שלך מפני אלימות המשטרה, לא להפך. מתן. זוכרים שבמוצאי שבת האחרון היה הפגנה שבה נפנפו דגלי אש"ף, כן, נגד החלת ריבונות? אתם יודעים ש8 מהארגונים שהובילו את המחאה מאומנים על ידי ממשלת גרמניה? מחר, במקרה, שר החוץ הגרמני מגיע לביקור. כלומר, יכול להיות שהיה פה יד מכוונת, תזמון. אנחנו מחר ב-11 בבוקר נפגין מול משרד החוץ, מול הייקו מאס, שר החוץ הגרמני, ונגיד לו, גרמניה לא תחליט על ישראל. בימים האחרונים זה נראה כמו קמפיין נגד השר זאב אלקין, שנועד בעיקר להגחיך את התפקידים שהוא קיבל. אז רגע שנייה אחת בוא נתייחס בענייניות לסיפור ונסתכל רשות המים, משהו שישראל מובילה בו ברמה עולמית, וגם השכלה גבוהה, שני תחומים שאפשר לייצר בהם בראשון מהפכות בעולמיות, ובשני לשנות פה את האליטה שהשתלטה על ההשכלה גבוהה. זאב אלקין, אתה כל כך נחוץ בדבר הזה, תשקיע בציבור עד הסוף ותביא תוצאות. זה שווה לכולנו. אוקיי, רבותיי, תודה שהייתם איתנו. שמע, ארי גלר, אני חייב להגיד לך, באמת, אין דבר, הוכחת עכשיו שאין דבר שאי אפשר להגן עליו. באמת. יפה. רבותיי, תודה שהייתם איתנו. תודה למתן פלג, תודה לקרולין פליק, תודה לארי גלר, תודה לג'וש בריינר. אפשר לבשבי מים. תודה גם לכם שם בבית, אחרינו בועז גולן. עם האולפן הפתוח, שיהיה לכם המשך ערב טוב. ביי, צ'או, להתראות. וכולי.